בוא נעשה כך, אתה רוצה? כן. סכל. ארמיה, רמלי. אמצע. אין לי שום בעיה ואין לה שום בעיה. טוב, קם תורי. שלום, שלום, סטנדרט, nothing special. שלום. תעשה טובה. תעשה תפקיד ארמינה. שום בעיה. היא מאבחנת את הסיטואציה ותוקפת רק שיש תקיפה. סטייק, ביטור. פלאץ. תודה, תודה, שוב. סימולציה של ערבי, מחבל, תוקף. קלאסי להיום. אני אתן לה פקודה לשמור על הפרמטר שלי. והיא תצמד לתוך הגוף שלי. אני כרגע הולך, ויקטור, I'm going back and forward, back and forward. At your time, you come closer to me, you don't do nothing, at the third time, you touch. Come. צמוד אבא. תסתכל, אני אתחיל להתקדם, הוא יבוא, come from this side. צמוד אבא. ברגע שאני שינית כיוון, המטרה מאחורה, כל מקום שאני זז, תעמיד הפנים שלה למטרה. לא משנה מה אני אזוז, הפנים שלה יאבטחו את המטרה. תמיד, היא שומרת ראש. שלום, שלום. היא מזהה שאין אלימה, שהכל בסדר, אין שום בעיה. שומר ראש אמיתי. היה ניסיון תקיפה. רדי? קאם! בואי לאבא. כמובן, נגמר. פוזיציה א', חוזרים מאותו נקודה. סקנד טיים, אגן. שלום, שלום. לפני שנייה היא תקפה אותו. לא רק זה, אני... דוגמה, מה יש לכם, כן? לקיבוץ מתי יש בלגן, כן, עם בן אדם. אני נתן עכשיו את הקאט אופציה לך. גוד! טוב, ארמיה. מתי בשרירים שם, כי עושה נשקה, זה הכל בסדר. גוד. ארמיה! אני מדבר לך בית. קאם! עכשיו תסתכל. בואי לאבא, בואי לאבא. עכשיו תסתכל. ויקטור! מיפוש, מיפוש, מיפוש. עכשיו סיטואציה של מאבק עם בן אדם שהופך להיות אגרסיבי. אמצע! הופך להיות אגרסיבי. כל עוד אני נותן, אני תוקף, הכל בסדר. נותן מכות, לא בעיה. כל עוד אני השוטר, אני נותן מכות, הכל בסדר. בשנייה שהחשוד מרים יד, המערכת מטופלת. לא יותר מדי. אתה רואה נשקה? גוד, טוב, ארמיה. גוד, גר. נקודה. פעם! פעם לאבא. בואי לאבא. פלט. עכשיו, מטה. ויקטור, I want you to go into the מטה. Find the avocado. Distance. Yes, like three rows from here. But keep, because we don't know if there is people, keep orientation three lines. יש לו ביצים, אה? ויקטור. יש לו ויקטור ביצים, אה? Give me 25 meters, 30 meters, even 40 meters. איזה ביצים יש לו. עכשיו, מה שיקרה, לך איפה ותצלם מבפנים. אנחנו נשלח אותו בערך... בואים אצלי, שבו לא היה בלה ביות. בואים אצלי, שבו לא היה בלה ביות לך כמה. זה הוא כלומר מייקות. אני לא נותן מייקות שכאלה יכול גם לכאן השכת מכל עליין. Кирилл, похолоти. Мать, отсюда будем снимать. Ну, дети, ничего страшного. Садам-то? ויקטור, again, I want you on the tree, okay? Good, yeah, טוב. ארמיה! פעם! עכשיו תסתכל. ויקטור, you go on tree, I'm sending her from there, okay? Sit on tree, ויקטור. אתה רוצה? No, no, no. Yes, sit on tree.
מה אתה רוצה? לאתם, לא למשוך, רק לצמר כדי שאני אבוא לשם. כן. אתה צריך מכלבה לפה, שבוב, ביחד עם כי. לא למשוך. רות נעבור. אתה רואה מה קרה? היא לא נשכה. אתה עובד עם כלב בתוך מבנה פלקס ואתה צריך לזוז בין קירות אתה לא יכול להחזיק עם היד את הכלב כי הכלב יוצר שטח פנים יותר גדול אז אתה צריך ליצור מצב שהכלב הופך להיות חלק מהגוף שלך כן אתה? אמצע? החל מהרגע הכלב ואני זה גוף אחד לאן שאני זז הכלב זז איתי ביחד לאן שאני נע הכלב נע איתי ביחד. אם יש מצב של אוטו, תצלם שאני מגיע מאחורי האוטו, ואני צריך מה שנקרא לנוע מאחורי האוטו. ופה יש אויב, ואני נכנס. צע. אתה מבין? לאן שאני זעד, נכנסים לטוב לראש לכלב. הבנת? שאני נע, לאן שאני צריך לסגת, אחורה, התנועה היא ביחד עם הכלב. שטח לא אורבני, שדות. כשאתה נמצא מאחורי עץ, אתה צריך להיכנס פה. לאן שאתה לא נכנס, הכלב לא אכפת לו. אם אתה נכנס, אתה נכנס ביחד איתך. זאת אומרת, כניסה, חדירה פנימה לתוך מערכת, הכלב נכנס איתך, הוא לעולם לא עוזב את הגוף שלך. ומתי הדוגמה, אתה רוצה שבו לא רואים לך? הולך בפנים ושב שם עם כלב. בפנים פה. לא, לא, פה. פה בפנים בעץ ושב שם. אתה מסתכל, אתה לא רואה לו כלום. מתי גם הוא בחוצות כמו ויקטר, כן? ואני היום לא בחוצות זה, כן? יציאה מתוך המערכת. וגם מתי אתה הולך לדוגמה. אני רוצה עוד אחד דוגמה. אתה הולך ורואה בן אדם שם. אתה לא רוצה שהוא מכיר שכלב יש לך. הוא נותן לו פקודה כלב פה. בדשא, עושה פה בדשא שם קצת, ארצה והולך לפה. ומתי צריך הוא עושה רק לזה וזהו. זה עוזר, מבין? זה גם יותר טוב למה כלב רחוק הוא עושה מכה לך. מתי קרוב? מכה פחות חזקה. מתי? יותר רחוק. יפה, לא רואים אותו, אה? רואי גם, תסתכל. בסחילה אליו. שחל. פלאפ. פלאפ! פלאפ! ראש למטה. ראש למטה. עצה! הבנת? אתה בסחילה לעבר היד בתקופה, אתה תראה את זה עכשיו. רגלי, כלב נע בשלושה כיוונים, רגלי. צד שמאל של הגוף, זאת אומרת שמה שקורה מימיני הוא לא מפריע לי לנוע. צד ימין של הגוף, הרמיה, ליד. כל מה שקורה מצד ימין של הגוף שלי, אמצע. וכמובן שמישהו מאחור, אבל אני רוצה לשמור על הגב שלי, אני לא יכול לראות, אין לי עיניים בגב. סוויץ'! כלב נייט. הוא רואה מי הולך את בו אחורה והכל זה, מבין? ביטחון אחורה, מתי צריך זה? עקד, יד עשית. עכשיו, שטח פנים גדול, אמצע. אותו דבר, רק שזה עכשיו עפות. החזית של הכלב היא הגב שלו. הכלב שומר על הגב שלי בתוך מבנה, בתוך שטח פתוח, בכל מצב אני שומר חזית, הוא שומר גב מגיע למצב של שיפה זה הפוך רגלי, אמצע אותו דבר מקונסט קדימה ירדתי למטה הכלב למטה. קמתי. עכשיו אני מאוד רוצה, כן? אני מצטער היום קצת אדמה. שמאלה? הולך לשם וביחד עם כלב עושה באדמה
בדשא, שוב לא רואים לך, לא רואים כלב. שים לב את הכיוון, שים לב את הכיוון של הנשק שלי. צד שני. זה המפתח. עכשיו אני והכלב במצב של הקפאת שטח. גם אתה אין עץ, ויש דשא כמו גובה, כמו זה, כן? הוא יכול לעשות שאנחנו לא רואים לו כלום. נכנסתי? כן, ארצה. מה אתה? Как бы я вот так? Эншлита, колколи. Плеп! Шеф куда? Зиц! Амот. Стенд! Шеф. Зиц! Свич. Лёва, лёва та свич. Кирилл свич. Свич. Плац! Сакем. תעמוד אותו. בקריאה שלי, לא משנה מזה הוא אחד, כלב יגיע שהאף שלו יהיה פה, ביני לבינך. אלי! רגלי! עשו לי לגלגל. ריח. ביד. דוגמה לכם, דוגמה לכם, עבודה לא זה, כן? תקיפה זה מספיק, עכשיו אני חושב, עכשיו אנחנו עושים בזמם. כן. לפני להסתכלים שלא חשוב לא. אוקיי, קודם כל פאפיס ואחר כך זמם. בסדר, סגרנו, פאפיס אחר כך זמם, בסדר. רגע, הכלבה לא נעולה על חליפה, מה שמעניין אותה זה בוצר. תסתכל מה קורה שהיא תוריד את החליפה, אתה מסלם? להסתכל לכלב, בסדר? ודבר זה בסדר, להסתכל. שתיים, אחד. אתה אני עושה... איתק. גוד, גר. קם, אוטו. ויקטור. והרבה הרבה זמן באמת לא עבדנו עם זמן. You ready? מגן שיניים? למה לאיסור לא צריך? What?